צפון קוריאה משגרת מסר לא ברור, חושפת אולי את החלום להשמיד את ניו יורק? ללא ספק, אחד הסרטונים הכי מוזרים של השבוע, באתר שמזוהה עם המשטר בצפון קוריאה, מתחיל כמו פרסומת למצלמה של קנון, ודי מהר מתחבר לכל מיני טילים ופצצות. בוא נשמע. תשמע, המוזיקה זה We Are The World, אבל יש איש שחולם עם כיתובים על החלום שאני טס על, הנה הטיל הצפון קוריאני הגדול, ומה אני עושה עם הטיל שאני טס עליו אם לא מגיע בעזרתו לאמריקה ומשמיד את העיר הגדולה מעוז האימפריאליזם. זה התקציר של הסרטון, והסרטון עם כל הפצצות, הנה אתה רואה אותו מגיע לניו יורק. קודם כל השתמשו שם בתמונות מתוך משחק המחשב המפורסם Call of Duty, אז מהר תבעו אותם שיורידו את זה מהרשת, אבל השאלה כמובן, הפצצות על הבניינים האלה כאילו בניו יורק, כמה זה רציני? ומה המסר? מה רציתם צפון קוריאה להגיד? איך זה מתקשר לתוכניות שלכם לשגר בקרוב עוד טיל מהסוג הזה? מה שבטוח, מחלקת המדינה של ארצות הברית אמרה שזה וידאו שלא ראוי להתייחסות, והוא נעלם מהרשת, וכמו כל דבר שקשור לצפון קוריאה, הדבר הזה יישאר מבחינתנו תעלומה. תעלומה או תעמולה, תלוי איך מסתכלים על זה.